קבר אחד בבית העלמין בראש פינה מספר על ילד של אף אחד. לא אבא ולא אמא. לא פנים ולא תמונה. לא יום הולדת, לא מתי עלית, לא איך קראו לך. לא מאיפה באת, רק דבר אחד. איפה ומתי נפלת. הוא לא מספר על העיירה שלך בפולין, על הילדות שלך, אולי שמחה, אולי מפוחדת. הוא לא מספר על הריכוז בגטו ולא על האקציות. הוא לא מספר על המשפחה שלך ולא על הרצח של כולם. הוא לא מספר שנשארת לבד בעולם ושחיפשת אב ואם ואח ואחות ולא מצאת, ושעלית לארץ ובלי לחשוב פעמיים גויסת. הוא מספר על הבית החדש שבנית, חייל בארץ ישראל עבור הקיבוץ, ישראלים ותיקים וישראלי חדש שבא להגן. הוא מספר על הקרבות הקשים מול קאוקג'י וצבאו ועל הגליל שרצית לשחרר. הוא מספר על נצר אחרון שהגיע משם, מהאש, מהאפר של אירופה, מהעשן, אל הבניין של ארץ ישראל. ובעשן ובאש של קום המדינה נפלת, שריד אחרון למשפחה ענפה. ועל המצבה אין אבא ואמא, ילד של אף אחד. ואנחנו אומרים, לעולם לא ילד של אף אחד. בגופך הקמת את הבניין שלנו. ילד של כולנו. אנחנו נהיה המשפחה שלך.